אני באיה נאפה שבקפריסין, והייתי בחנות פאו בניקוסיה, וקניתי משם כמה דברים, אז אני אראה לכם. נתחיל מפה. אז קניתי את החבילה הזאת של דיסני, של פאנקו. אז זה בובת ויינל, ונפתח את זה בסרטון נפרד, והגיבורי על האלו, שזה בובה ומחזיק מפתחות כזה, גם עליהם יהיה סרטון בנפרד. ואחר כך חזרתי לחנות עוד פעם, וקניתי משם את הכדור הזה שבפנים יש עץ של פוקימון, על זה גם יהיה סרטון בנפרד. זה הכל, מקווה שנהניתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!